הווידאו הראשון, גליה, זה הווידאו הראשון של הבן שלך. מי? הנה, השימפנזה הקטנה. מה זה הרעש הזה? זה משמיע קולות של בטן. זה? יש איזה שטויות. הנה הוא הקטנצ'יק. אמרנו, איך אמרתם קוראים לו? קוראים לו משה? חיים. חיים? הנה הוא קטן. חיים משה. עידו? עידו! לא מגיב לגמרי. יושב. עידו דרימן ברזני. והנה הסבתא שנתקעה בענן אבק מנורווגיה? מאוסטריה. אוסטריה, כן. איך היה ברכבת לאיסטנבול? באוטובוס? הלוואי שהייתה רכבת, היה אוטובוס. כן. 36 שעות רצופות. רק כדי לראות את הקטנצ'י כזה. לקראת הלידה של אורנה, אני מודיע לך שאת כבר מעכשיו מקורקעת. 9 חודשים. לא, 9 חודשים. חודש. הנה, מישהו התעורר. תגיד משהו. צודק. כל החדר המדרגות שלכם עשן. ומה זה האינסטרומנט הזה? מה זה? זה שאתה זורק את הטיטולים? אני זורק אותך אם תעצבן אותי. זה לטיטולים? כן. מה, זה של דלית? הוריש עליכם? הכל של דלית פה. והנה, סבטלנה. מה נשמע, סבטלנה? זה גם מדלית. סבטלנה. מה נשמע? איפה צ'רצ'יל? ברח. הנה אבא תומר. הנה השרן של אבא תומר. סוף סוף הבית שלהם מבודק, תמיד הוא מסודר, הוא פשוט מפחיד. סוף סוף יש פה קצת אי סדר, איזה כיף לראות את זה. פשוט תענו. שווה ללדת. שווה ללדת. נטשה לי, מה נשמע? מה נשמע, נטשה? גיט. כדי לשאול על המשרדות בחדר, שנשים מחוץ. נכון. סרטים טובים, וזה בשביל הדברים על נכון. על השידה. בדיוק, זה נהדר. כל כך הרבה אינסטרומנטים. נכון, נכון. הנה הספת הנקה המודרנית. של גליה. זה החדר של התינוק. תגיד, אם זה יש לך מה לעשות? יש לך ניילון נקי. לא. הנה פה זה עמדת חיתול הילד. יפה מאוד. הנה, סבתא בודקת. זה לא מעניין. אם את קנית להם את השידה, יפה. כן. מאוד יפה. נכון, מתנה יפה. יפה מאוד. כמה זה עולה? מלא. לא נורא. נסענו לאזור. לא. כמה זה עולה, אמא? גם אלה, איפה הגרביים שאני קניתי? מה זה, גליה, את כבר לא נכנסה הריון? כל אלה אני קניתי? מה, היא כבר חזרה להתאמן. גליה כבר חזרה להתאמן. מה זה? תחסם רגילים כאילו, אבל בתחילת הריון עוד לבשתי אותה. חזרה זו להתאמן, נכון? מתי אימון ראשון? מה, מחר בבוקר. ברצינות. לא, ברצינות. לא. את כל אלה אני קניתי לו? הנה גרביים של הקטן. לא, זה... את כולם חוץ מזה שזה מדלית. מה את אומרת, אורנה? יפה מאוד. יפה מאוד, נכון? איפה כל שאר הבגדים? רק חסר פה איזה להקת קצב. זה לא בגדים. זה פנטסטי. זה פנטסטי, טוב. אמא, כמה עולה כזאת שידה? איי. כמה אלפים? לא, 1,500. באמת? 1,800.